אז הדוגמה הבאה אומרת את הדבר הבא. יש לי T מ-R2 ל-R2, שמה שהיא עושה זה לוקחת את הוקטור XY ושולחת אותו לוקטור X פסיק 0. כן? זו הגדרה של T, זו הפונקציה. כמו שאתה לא שואל Fx שווה ל-X סינוס X, למה בחרת את X סינוס X? אל תשאל למה בחר, אל תשאל לפחות בשלב הזה למה בחרת את הפונקציה הזאת. זו הפונקציה הנתונה. אני שואל האם הפונקציה הזאת היא העתקה לינארית. התשובה היא כן. אז אני טוען שהעתקה הזאת ששולחת את הוקטור XY לוקטור X0 היא העתקה לינארית. איך אני רואה את זה? אני בודק את התכונות. T של וקטור ועוד וקטור שווה ל-T של סכום הוקטורים, שעל פי ההגדרה זה לחבר את זה, להעתיק את זה ל-X'ים, וברכיב השני 0, נכון? זה הפעלה T. ואחרי זה אני מפרק את ה-T לסכום של שני וקטורים, ואחרי זה אני חוזר חזרה, אני אומר, זה ה-T של הוקטור הראשון, וזה ה-T של הוקטור השני, ולכן יש לי פה בעצם מה? יש לי לינאריות של חיבור. אחרי זה אותו דבר, יש לי לינאריות בכפל בסקלר. אני מכפיל אלפא, מכניס את האלפא פנימה, אלפא x1 עם 0, זה ההפעלה של t, אחרי זה מוצא את האלפא החוצה, ואז אני אומר שזה t, ולכן אני מקבל שזה העתקה לינארית. אז זה עוד דוגמה של העתקה לינארית במרחבי Rn. עכשיו, כדי שלא נגיד שאנחנו נותנים רק העתקות ב-Rn, אז בואו נראה עוד העתקה במטריצות. העתקה אומרת, היא לוקחת מטריצה ריבועית מסדר n ומעתיקה אותה ל-R, ומה שהיא עושה זה T של A מעתיקה את A לעקבע שלו, שהעקבע שלו זה הסכום האלכסון. אוקיי, יהיו, אז לכן אני עכשיו רוצה לבדוק את התנאים. אז T של A ועוד B, על פי ההגדרה של T זה טרייס של A ועוד B, זה על פי התכונות של העקבע, זה טרייס של A ועוד טרייס של B, זה תכונות שראינו, ולכן זה שווה ל-T של A ועוד T של B. אותו דבר על כפל בסקלר, ואז מה הראינו? שההעתקה הזאת ששולחת מטריצות אל R על ידי שליחת כל מטריצה אל העקבע שלה היא העתקה לינארית. יופי. עוד. נניח אתה, אני אומר, מה שאתה מחפש זה הפעלה של T על מטריצה ספציפית. לדוגמה, T של, אם אתה לוקח את T של 3, 4, 1, 2, אתה מקבל 5. נכון? זה הפעלה, זה הפונקציה. תחשוב באינפי. מה אתה עושה באינפי? אין לך את הפונקציה x סינוס x, אתה מציב x מסוים, אתה מקבל ערך. אבל אם שואלים אותך, האם הפונקציה היא רציפה, האם היא גזירה, האם היא אינטגרבילית, האם דברים כאלה, אתה לא הולך ל-x מסוים, אתה בודק באופן כללי. נכון? אז זה אותו דבר גם פה. אותו דבר, יש לך פונקציה שמקיימת איזושהי תכונה של העתקות לינאריות, אבל אם אתה מפעיל אותה על T מסוים, אתה מקבל איזשהו ערך. בסדר? האם זה עונה לך לשאלה? אוקיי, הלאה. עכשיו עוד שתי דוגמאות יסודיות של העתקות. למה הוא לא נותן לי? הנה, אוקיי. טוב. 5 זה בעצם שתי העתקות שאנחנו נשתמש בהן בהמשך. העתקה הראשונה זה העתקת הזהות, שמה שהיא עושה, היא פועלת ממרחב לעצמו, ומה שהיא בעצם עושה זה מה? שולחת כל וקטור לעצמו. זה ה-IV, שולחת כל וקטור לעצמו, לכל V ב-V, מתקיים IV של V שווה ל-V, והעתקת האפס זה העתקה ממרחב למרחב, לא משנה לאיזה מרחב, מה שהיא עושה, מה שעושה אותה העתקה, זה כל V לוקחת אותו ל-0. הלאה. 6. מה? מה? לא הבנתי.
לא, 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 לא. ה-W זה מרחב כלשהו, אבל מה שהעתקת האפס עושה, היא שולחת את כל האיברים לאפס, לתמונה, מה שאנחנו נקרא בעוד שעה, ומשהו כזה, נקרא מה התמונה של העתקה, אתה תגיד שזה רק האפס. אבל W זה... אז זה מה שניסיתי גם את האמת לומר בהודעה ששלחתי, שיש בלבול מושגים בין תמונה לבין טווח. אני בהרצאה, אנחנו נדבר על תמונה של העתקה לינארית, כאשר מבחינת תורת הקבוצות, W נקרא מה? W זה הטווח, והתמונה זה כל האיברים שיש להם מקור. אבל יש ספרים אחרים שקוראים לו, בדיוק למה שהרגע אמרתי תמונה, קוראים לזה טווח. אז... לא, לא הפוך. קוראים לתמונה, קוראים טווח. אז שני דברים, פשוט להיות מודעים שהמושגים האלה זה. טוב, אוקיי, עכשיו... בואו נדבר על זה אחר כך, כשאני אגיע לטווח ותמונה, אני אדבר על זה. בדיוק, בדיוק. אוקיי, שש. הדוגמה של שש, שש היא דוגמה מאוד חשובה, כי היא דוגמה באיזשהו מקום, היא דוגמה כללית. למה היא דוגמה כללית? יהיה לי מטרח, כי עכשיו פה כבר אין לי איזושהי העתקת מספרים נגיד, אלא היא אומרת את הדבר הבא, אני מתחיל עם איזושהי מטריצה, שהמטריצה היא עם N שורות ו-M עמודות, ואני מגדיר באמצעותה את ההעתקה הבאה. ההעתקה מ-RM ל-RN על ידי הדבר הבא, היא שולחת את הוקטור V ל-A כפול V. היא מכפילה, לוקחת את הוקטור V ומכפילה אותו במטריצה A. אז קודם כל, מבחינת האם זו העתקה לינארית לכל מטריצה, התשובה היא כן. למה? כי אם אני בודק את שני התנאים של העתקה לינארית, שני התנאים האלה מתקיימים, T, V ועוד W זה A, V ועוד W, אני יכול לפלג, יכול לחזור חזרה, אותו דבר לגבי כפל בסקלר. נכון? אבל אני, למה אני מדגיש שהדוגמה הזאת היא סופר חשובה? למה? כי זה מה שאני כותב בשורה שאחרי זה, בהמשך נראה שכל העתקה לינארית יהיה אפשר להציג בצורה כזאת. זאת אומרת, בהמשך אנחנו נראה שלמעשה כל העתקה של לינארית שלא תתנו לי, אני אוכל להציג אותה על ידי כפל של מטריצה מסוימת בווקטור מסוים. לכן, הדוגמה הזאת היא מין דוגמה גנרית להעתקה לינארית, ואנחנו נראה איך נעשה את זה בהמשך. אוקיי.